כרגע אנו צופים בחיית מדבר ושמה ג'ון. ג'ון הוא חיה מיוחדת ביותר. ג'ון מסוגל לטרוף חרקים. יש לו בעיות שכליות מכיוון שהוא עבר טראומות קשות בחייו. נגבי, אם נשים את הגחלים במדורה זה יעזור למדורה להידלק? יש כאן מישהו שרוצה להתחיל עם ג'ון. הנגבי? ג'ון, אבל הנגבי, מה, הנגבי אתה מצלם? הנגבי אתה מצלם? ג'ון, בא להתקיף אותי. הנגבי? אוי, לא, ג'ון, אל תתקיף אותי. אוי, לא, ג'ון בא להתקיף אותי. This is Dima. Dima is an antipath. Doesn't like anybody else. זה אומר הוא לא אוהב אנשים אחרים. תסתכלו עליו מהחומה עשה דימה. כן אמא, אבא אמר לי לחזור בשש. טקס ההתבגרות השבועי שלו, רסטו. בוא נעקוב אחריו, נראה לאן הוא הולך, בשקט. לא רוצים להפריע לו בסביבת מחיה הטבעית. Come on, Fox. Let's go down, let's go down. Oh, look what he's doing with his mouth. I'm going to wrestle with him now. What's new, pussycat? Whoa, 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 whoa. Pussycat, pussycat, I've got flowers and lots of hours to spend with you. So go and powder your cute little pussycat. Hey Spetter! Heb je zin om met mij een avondje te gaan stappen? Wie denk je wel wie je bent? Ik heet Moppie, ik ben een lekker wijf met een heel mooi lijf.